כהן כאן, יכול להיכנס? טוב, אוקיי. תיכנס, תמר. הזמנתי פה מאפים לדגל ביאלי. צהריים טובים, יונתן. צהריים טובים. מה הסיבה שאתה אצלי? קראתי קומיקס באמצע השיעור. קראתי קומיקס באמצע השיעור, זה נשמע מאוד מעניין. אני רוצה לשתף אותי קצת על מה היה הקומיקס? שחייזרים פולשים לכדור הארץ. זה נשמע מאוד מאוד מעניין. זה לא יכול להיות בזמן השיעור. אתה מבטיח לי שזה לא יחזור עוד פעם, שאני אוכל להגיד למורה בשקט, שניהלנו שיחה מכבדת, ושיש לי הרגשה שהכל יהיה בסדר, ושזה לא יחזור על עצמו. אוקיי. נראה לך שתצליח? אני מבטיח. Thank you.
צריך להמשיך לשבת. אבל זה בשנייה, זה דחוף. אתה צריך להמשיך לשבת. אתה צריך להמשיך לשבת. אני תכף יפור. אתה צריך להמשיך לשבת. אני